יש לנו שלוש מילים בשבילכם. סוי, לונה, חוזרת. תסינקאים לנו. הטלנובלה שכבשה את ישראל חוזרת בפרקים חדשים ובשעה חדשה. בבנילה. עם כל החבר'ה. נתושים תסחנו פרקותיה. הקצב. מן היסטור הוואנו, סולו מטאיש פרולימס. וים. כפנסה זסר. ים אהבה. סוי לונה, פרקים חדשים, מראשון בתשע, רק בערוץ דיסני ובדיסני ויודי לפני כולם. חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.